להשיג אותם חזרה. הוא רוצה הכל ועכשיו. קבלו את מריאנו וסמו. I want it all, I want it all. אתה מבין? עכשיו כשהכוחות אצלי, אני אוכל לעשות מה שאני רוצה! באמת? אז אתה יכול לקנות לי טאבלט? תסלחו לו כאן, נכבד. המוח שלו פשוט במוסך. אתה מבין? בני אדם מבינים רק כוח. אתה יודע איך משיגים כוח? עושים מנוי לחדר כושר? לא, כוח משיגים שמפחדים ממך. שערה קטנה בניו יורק, צונאמי קטן בלונדון, וכל העולם יתחיל פה לשקשק. אז לא הבנתי, מה אתה רוצה? אני רוצה את הכל ואני רוצה את זה עכשיו. אתה יכול להגיד את זה באנגלית? Yeah, no problem, baby. רגע. Thank you very much.